שלום לך, ניסן כהן, המחוז עם ביסטו. אני אגיד לך כמה מילים בקצרה. אתה יליד ארצות הברית. כן, כן. אני מניו יורק. מניו יורק? כן. לבעל המשמונים? מתי התחלת לפעול כצלם? אני התחלתי להיות צלם בשנת 53. 53. ואז בגלל מסעותיך בעולם דבקת ב... חבי שלי. באוסף הזה של... באיסוף תיבות נגילה. נכון. איפה זה היה? איפה הייתה תיבת הנגילה הראשונה? זה היה בארצות הברית בלונג איילנד, והלכתי לאכול סנדוויץ' באמצע שוט שהיה לו, שמתי משהו, והלכתי לאכול סנדוויץ' וראיתי את החנות עתיקות, נכנסתי, ראיתי דבר גדול כזה, ואמרתי, מה נה? היא אמרה, זה תיבה נגינה. חשבתי שתיבה נגינה זה ויולינה שמסתובבת על תכשיטים. נכון, כן, כן. פתאום היא אומרת, אתה רוצה לשמור? אמרתי, כן. אתה רוצה שאני תשמור את זה? אז אני, היא פתחה את התיבה, כן? אני רואה שהקביץ פה. זאת הראשונה? פה, פה. זה היה הראשון שלי. כן. היינו צעד בארוח הצהריים, פתח את הפרפן, קודם כל תראה מה זה עושה, רואה? את הקליט הזה? כן. זה כל האינפורמציה. זה כמו אצבעות על נבל. ופה הנבל. רואה? כן. זה מסריק מתכת כזה. כן. והרעיון הזה מאפריקה. הם עשו את זה לפני 1,000 שנה עם האצבעות. נכון, נכון, יש קליפ הזה. אפריקה זה אימא של מוזיקה. זה לא מוויינה וזה לא מפארי, אוקיי? אז פה יש לנו את המסריק, פה יש לנו האצבעות. שימי את זה פה. כן. פתח את הפרפן, הפרפן שומר המהירות של הגליל, לא רוצים שזה ירוץ. שימי את זה, פתח את זה, מוזיקה. Shall we dance? Easy, okay. Speaker. Okay. So, but I would say, clear. בזמן שהמהפכת תעשייתי שנתן לנו את הקביץ. זאת אומרת, תחילת המאה ה-19? בדיוק, 1850. הקביץ נתן לנו הזדמנות לשמוע מוזיקה בבית, פעם הראשון בהיסטוריה. לא, ברגע שהופיע תומאס אלווה אדיסון עם הגליל שלו בהתחלה משעבר. בדיוק מה שהרג את הכל. זה הרג את זה. זה הרג את זה, זה מדוע זה רק 50 שנה. זאת אומרת, כל החיים של תיבות הנגילה היו בערך 50 שנה. בדיוק. כן. בדיוק. תגיד, ו... אבל מה זה תיבה נגינה? זה reverberation, זה איך אומרים? זה... ויברציה. ויברציה, כן. תשמע, אני שמתי... אתה מנית. כן, אני אוהב פטריות. פטריות, כן. פטריות. אני שמתי את משהו מודרני, אבל אותו בסיס עם המסרק ועם האצבעות, ואני אמרתי, מדוע לא נשים את זה על הפטריות? אני אוהב פטריות הרבה. אז לקחתי, זה ככה... תראי, על המכשיר הזה, הפלטה שאתה ראית לנו, אני מניח שאפשר להחליף פלטות, כמו תקליטים. אה, יכול להיות 500. 500 כאלה. כמה שאתה רוצה. עכשיו... זה היה דבר נחמד, יכול לשמוע כל מיני מוזיקה, כדי לתכנן מבחינה הנדסית את המרחק בין האצבעות האלה, כן. כך ש... ואת המהירות, כן. זה עניין מאוד מסובך. כן. כן, אבל כל האינפורמציה על התקליט זה מתמטיקס. זה לא כל כך קשה לסדר, כן. את זה, כן? מה שקשה לבנות את המסריק, זה בונים, כן. את זה, והכיוון אותו דבר, לא יכול לשנה את זה. כן. כן? האיש שבונה את זה, זה הכישרון. כל הדברים אחרי, זה משנה. יש לנו חצי דקה. בוא נאמר שאתה... נפתח מוזיאון עכשיו, יש נפתח מוזיאון חדש, צריך להגיד את זה. שבו אתה מציג את המזוזה... מזוזה הראשון בהיסטוריה שמנגנת. זה קשר? בטח, תשים את הקלף, זה קשר. תגיד לי בבקשה, ליסטו, על בעין הוד, מעתה הוקם מוזיאון שמציג את האוסף שלך?
שלך. נכון. 120, 150, כמה כאלה יש? 150, יותר מ-150. 150? כן, כן. תודה רבה על התנה. תודה לך. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו מסיימים. תודה רבה. טוב לכם.